שלום לכם וברוכים הבאים לפודקאסט שונים, אבל שווים. הפודקאסט המרים שמדבר הפעם על עיקרון השוויון. בוא נדבר דמוקרטיה. מה זה בעצם שוויון? מה זה אומר? זו מילה גדולה כל כך, לא? שוויון זה כאילו, לא משנה... שכולנו שווים, כן. שאנחנו שווים בחוקים, בחובות, במין ובגזע, הכל. וכל מה שחל עלינו יחול גם... על אנשים אחרים. כן. בדרגות מאוד גבוהות. מי למשל? ביבי. ראש הממשלה. זאת אומרת, גם ראש הממשלה וגם אזרח רגיל עומדים בפני אותם זכויות וחובות, נכון? כן. אוקיי, ואם למשל אותו ראש ממשלה חשוד בכל מיני דברים לא נעימים ופלילים, האם הוא נשפט כמו כל בן אדם רגיל בגלל שהוא ראש ממשלה? לא, הוא לא נשפט כמו כל בן אדם רגיל. מה זאת אומרת? בגלל שכאילו, במרכאות הוא כאילו מעלינו, אז כנראה ישפטו אותו קצת אחרת, ואולי גם יוותרו לו על כמה דברים, כי הוא לא כמו כל אזרח רגיל בכל זאת. אבל מבחינת החוק יש עונשים לכל בן אדם שמבצע משהו, לא? כן, הוא ישפט, ייתנו לו עונש, אבל כנראה שגם יקילו עליו כמה דברים. נגיד, אם מישהו ירצח, אזרח רגיל ירצח, וגם ראש הממשלה ירצח מישהו, אז... סביר להניח שהוא לא יישאר ראש ממשלה למחרת. אבל לא. אז מה שיחול על האזרח הרגיל, לא מה שיחול גם על ראש הממשלה. לא, רגע, תני לעשות אותך כאן. אוקיי, שלב, בבקשה. אם האדם, את אמרת ראש ממשלה, כמו ביבי, זה אומר שהוא ישפט כמו בן אדם רגיל, אין זכויות שונות מזה. זה אותו חוק, אין חוק שונה אצל ראש העיר, לא יוותרו לו על כלום, זה אותו דבר. כן, אבל כאילו, לפעמים אין שוויון בינינו לבין האנשים שיושבים בכנסת. מבחינת מה אין שוויון? החוקים לפעמים... אבל שנייה, שמחוקקים חוקים, האם הם לא תקפים גם לבני אדם אזרחים רגילים כמוני וכמוך? ברור, אבל... כן, אבל... מערכת החוק, כאילו, החוק הוא... בני אדם, או אנשים שיש להם מעמד גבוה יותר, יש להם הרבה יותר קיצורי דרך בחוק, בזמן של היום לדעתי, החוק הוא כאילו... פחות חל עליהם, כאילו מבטרים להם. יש להם הרבה יותר אמצעים להגן על עצמם מהחוק, אפשר לומר. ולמשל בן אדם עם מעמד גבוה יותר ויותר כסף, יכול להשיג לעצמו עורך דין הרבה יותר טוב מאשר בן אדם שאין לו הרבה אמצעים. כן, אבל בסוף יש את אותו שופט ששופט גם אותו וגם את האנשים האזרחים הרגילים. כן, אבל הוא יכול גם לשחל את השופט. וגזר הדין, אם הוא שחל את השופט הזה, אנחנו לא חיים במדינה דמוקרטית, זה מה שאת מאמינה. תלוי. אני מאמין שיש שופטים בירושלים, והם שופטים ששופטים בצדק ובהיגיון, אבל את אומרת שאפשר לשחד? אנחנו מדינה דמוקרטית, זה לא דיקטטורה. זה נגד החוק לשחד. נכון. הם גם לא יישארו שופטים למחרת. בוא נדבר על משהו אחר. שוויון הזדמנויות. האם יש שוויון הזדמנויות במדינה, שזה כבר אולי סיפור אחר? מה למשל? כאילו... כאלה שחיים במרכז וכאלה שיש להם יותר כסף, ברור שיהיה להם הרבה יותר הזדמנויות, אבל כאלה שחיים בפריפריה... תני לי דוגמה, זה נשמע לי כמו סיסמה. את חושבת שזה שאת גרה בפריפריה, את פחות מבחינת אנשים שחיים במרכז? כן, מחשיבים אותנו כאנשים שצריכים עזרה ונזקקים לכסף כאילו, ולאזרחים במרכז... הם עשירים יותר, יש להם יותר אמצעים, והם כאילו יותר... בוא ניקח דוגמה. האם יש בית קולנוע בבית שאן? לא. לא. במרכז יש. כן. זאת אומרת, היכולת שלכם ללכת לראות סרט, זה כדי לעשות מה שנקרא אקסטרה מאמץ, לנסוע או לעפולה, עפולה גם אין, נכון? בונים. היה ופרקו, ועכשיו בונים. גם בבית שאן היה, ואז פרקו. לפני המון שנים היה. אבל עכשיו עשו חדש, לא? לא. לא עובד מה שהביאו? הביאו? לא, היה ממש הקרינו לנו סרט במופת שם, לא? ועכשיו כבר אין שם בית קולנוע? לא. למה? לא יודעים. אני זוכר שהיה סרט. היה, כן, זה היה לנוער גם בעיקר. לילדים, לנוער. היה פרק זמן של סרטים שהקרינו שם, אבל הפסיקו. למה? כי מה, לא היה כלכלי? נדפק? לא ידעו, יכול. כנראה אולי לא היה תקציב לזה או ש... אבל יכול להיות שהרבה אזרחים לא שמעו על זה, ואף אחד לא הלך לשם, ופשוט נסו יותר למרכז. לא, הרבה הלכו לשם הרבה, אני הייתי שם, הלכו לשם הרבה. אז כנראה שפשוט העדיפו ללכת למרכז לראות סרט.
למה? כי מה יש במרכז? לא יודעת, למשל בחיפה, כאילו אם אתה הולך לפלנט בחיפה, שאלה מה למשל, אין במרכז. זה כאילו גם סרט וגם קניון לאחר כך, כאילו זה הרבה יותר שווה נראה לי מאשר ללכת אבל לנסוע עד חיפה זה שעה נסיעה, לא? למה? יש רכבת. כן. נו, אז 40 דקות נסיעה, יש שם יותר דברים. ויש לך פה 5 דקות נסיעה, איזה 5 דקות? דקה אתה במופת. כן. בסדר, אבל יש שם יותר דברים. למה להרחיק עד חיפה? מה זה יותר דברים? כי יש שם קניון? זה הסיפור? כן, גם. זו הסיפור, הקניון. כן. זאת אומרת, אם היה פה קניון... הקניון זה אנשים שמושך את אחרים האנשים יותר להישב ולבזבז יותר כסף. ואם היה קולנוע בצים סנטר, הייתם הולכים? רוב הסיכויים כן, הרוב הסיכויים שכן, אבל עדיין היינו מעדיפים את קולנוע חיפה, כי בכל זאת אצלם יש יותר אופציות לסרטים מאשר פה. למה? כי מה זה אופציות לסרטים? לנו נתנו מאיזשהו אתר, יש אתרים כאילו פרוצים באינטרנט שמקרינים בהם סרטים. ונגיד לדוגמה, זה מה שעשו. בקולנוע בחיפה יש יותר אולמות ומקומות, וגם קניון, אבל אם יעשו פה, אם שיהיה אולם אחד, אז לא יקרינו הרבה סרטים ולא יהיה הרבה אופציות. הבנתי אתכם. טוב, אז אתם מדברים פה על חוסר בשוויון, אין פה שוויון. הבנתי. איפה יש עוד בעיה של שוויון בין פריפריה למרכז? בצבא. מה למשל בצבא? מה את חושבת שקורה בצבא? נגיד, יש לי דוגמה שקרה לדוד שלי, שהוא ניסה להתקבל לטייסים, אבל פסלו אותו רק בסוף, אחרי שהוא כאילו, הוא אמר מאיפה הוא בא. נראה לך שהם לא יודעים את זה כשהם מזמינים אותו? הם יודעים, אבל אז הם העדיפו לקחת מישהו שהוא מהמרכז, ולא מישהו שהוא מהפריפריה. את בטוחה שזה בגלל זה ולא בגלל הנתונים שלו, הנתונים הפיזיים, הנתונים השכליים? אני לא אומרת כאילו שזה בגלל זה, אבל יש כאילו... יש, הם עושים הבדלים גדולים, כן, הם מבדילים. כנראה שהם חושבים שמישהו שבא מהמרכז יש לו הרבה יותר אמצעים והרבה יותר תוכניות שהוא יכול ללמוד מהם מאשר... אולי זה נכון לפני 20 שנה כשאני הייתי תלמיד, האם זה נכון גם היום בתקופה שלכם שיש הבחנה כזו ברורה בין תושבי מרכז לפריפריה? כן. אתם אומרים שזה בעצם בא לידי ביטוי בדברים האלה? כן. שאין שוויון שם? אין. אולי זה לא חוסר שוויון, אולי לכם אתם נדרשים לעשות אולי אקסטרה מאמץ כדי להגיע למקום מסוים. כן, נכון. בגלל שאתם אולי רחוקים גיאוגרפית או תרבותית או לא יודע מה תגידו. כן. לא יודע. אבל בצבא אני יותר חושבת שזה, האי שוויון זה יותר בעניין של הגיוס עצמו, שיהודים חייבים להתגייס, אבל ערבים ודתיים לא חייבים להתגייס. אוקיי, בוא נדבר רגע על זה. אם אנחנו שוויון במדינה ויש זכויות וחובות, אז מדוע תלמידי ישיבה לא מתגייסים לצבא, ואתם בגיל 17-18 מסכנים את חייכם ומתגייסים לצה"ל? אומרים שהם כביכול שומרים על צה"ל עם שהם מתפללים, אבל אלה שבישיבות באמת שאין לי בעיה, אבל יש מלא שלא בישיבות ועדיין לא מתגייסים כי הם חרדים. וכאילו אלה שלא בישיבות צריך לגייס גם אותם. אז רגע, אנחנו אומרים שוויון גם מבחינת הזכויות והחובות, ולכל אחד יש במדינה שלנו מעל גיל 18, החובה זה להתגייס. כן. ואתם אומרים שבעצם זה שהם חרדים, אומרים אנחנו לא מתגייסים, כי אנחנו שומרים עליכם בדרך אחרת, דרך התפילות, ככה הם אומרים. כן. ואז מה קורה? איפה עקרון השוויון כאן? אין, כאילו אני גם יכול, כאילו כל אחד עכשיו יכול להגיד, אני דתי, אז אני לא אעשה צבא. ואז מה יקרה? אף אחד כמעט כאילו לא יהיה אנשים בצבא. אנחנו ממשיכים ואנחנו נדבר על שוויון, האם הוא קיים בין פריפריה למרכז, ואת אומרת שגם מבחינת המחירים, הדברים לא אותו דבר, כי מה? אני לא יודעת, אבל נגיד... ביוחננוף בבית שאן אורז יעלה 5 נגיד, וביוחננוף בעפולה, שהוא לא פריפריה, הוא יעלה 4. את אומרת שבבית שאן דווקא נותנים מחירים יותר גבוהים? זה לא אמור להיות ההפך? זה אמור להיות ההפך, את האמת. במרכז נגיד, יש אנשים מלא כסף, אוקיי? אז לא אמורים להיות מחירים יותר גבוהים שם? אתה חושב שכל מי שגר במרכז יש לו מלא כסף? לא, נגיד בתל אביב אין להם בכלל, כאילו... באמת? לא לכולם בתל אביב יש כסף, כאילו רובה, שאתה נכנס לתל אביב עצמה, היא לא נראית כזאת וואו. אמא שלי, כאילו, הזכירה, וזה היה לפני מלא זמן, ואז, כאילו, השכר היה
שכר דירה? השכר דירה היה 7,000. כן, נגיד להשכיר דירה בתל אביב עולה יותר יקר מלהשכיר פה דירה, שנגיד דירה כאן בטירת צבי. אבל זה הכל עניין של מיקום וביקוש, היצע וביקוש. ברגע שבתל אביב יש כל כך הרבה אנשים שרוצים לגור שם. מי רוצה לגור בתל אביב? אני רוצה לגור בתל אביב. הרבה רוצים לגור בתל אביב. בוא נראה, יש שם ים. יש שם הרבה צעירים, תל אביב יש שם הרבה מקומות עבודה, יש הרבה מקומות בילוי, שם זה המטרופולין הכי חזק והכי גדול של המדינה, שם כל הדברים קורים. יש שם יותר אנשים, תוסע שם. האוויר שם מצליח ויש שם אנשים מוזרים, אני לא... מה, זה כל הכיף, כאילו, מה את מעדיפה לראות את אותם האנשים, כן. אבל בסוף תתרגלי לזה, תראי את אותם אנשים. כן, אני נגיד ממש אוהבת את תל אביב. תל אביב זאת מדינה משל עצמה, ואני לא רוצה להיכנס לשם. אני מסכים עם זה שתל אביב היא מדינה משל עצמה. היא מאוד מאוד מדינה משל עצמה. אני הייתי בתל אביב, כאילו ממש באמצע המלחמה, שהכל היה מאוד תוסס, והם מתנהגים שם כאילו המלחמה לא קורית, כאילו, הם מתנהגים כרגיל. פה לא מתנהגים כרגיל, שולחים לשוק וכאלה, אז מה? לא, רואים את זה, נגיד, כולם כאילו חרדים במצב, הם מפחדים, הם כל הזמן מעודכנים וזה, בתל אביב הם פחות מעודכנים. נראה לי שהם קצת חיים בסטיגמות על אנשים שגרים בתל אביב. אנשים בתל אביב גם מאוד חרדים למה שקורה פה, אני מזכיר לכם שהקריה והבסיס הגדול והמרכזי של המדינה נמצא בקריה בתל אביב ליד עזריאלי, זאת אומרת שמרכז החרדה יושב שם, אז לא לדאוג לגבי החרדה. שלום לכם, אתם כמובן על פודקאסט אמירים, ואנחנו בתוכנית שונים אבל שווים. שלום לך רומי רדה, שלום לך שלהב בן ברוך, ולך איילה יפרח, מה שלומכם? בסדר. שונים אבל שווים, שונים במה? ביופי, במראה, בפנימיות. אבל שווים במה? בחוקים. בחוקים או בזכויות? בזכויות, אוקיי. אנחנו חיים במדינה דמוקרטית, נכון? דמוקרטית ויהודית, מדינת ישראל. האם החוק הזה, החוק שקיים במדינה, שווה לכולם? האם כולם שווים בפני החוק? כן. כן. תנו לי דוגמה. לדוגמה, אדם שהוא ברמה גבוהה יותר מאדם אחר, נגיד עשיר. מה זה ברמה גבוהה יותר? עם יותר כסף או ראש ממשלה, משהו כזה. אוקיי, זאת אומרת, תפקיד ציבורי בכיר לעומת אזרח רגיל. כן. אוקיי. והבן אדם הזה עושה פשע כלשהו, לא יודע. שניהם נשפטים לפי אותו דבר, ונענשים אותו עונש. כמובן, אתה צודק, כי אם ניקח למשל נשיא מדינה בישראל, הורשע באונס, נשלח לכלא. זאת אומרת, זה שהוא נשיא מדינה, לא אומר שהוא יותר מאדם אחר. זה כמו המקרה עם אייל גולן, שהרבה אמרו שהוא אנס וכל זה, אבל הרבה גם טוענים שבזכות הכסף שלו, זה בוטל, כאילו... את חושבת שהאישומים נגדו בוטלו? או הודחקו, או הוכנסו לגנזך, כי מה שנקרא, כי היה לו יותר כסף, מה זאת אומרת? אבל כסף משפיע על השופטים? הוא בן אדם בסוג של מעמד גבוה כזה, אפשר להגיד. כשאתם אומרים מעמד גבוה, למה אתם מתכוונים? הוא מפורסם, יש לו את היכולות, יש לו את הכסף, יש לו את הקהל שלו, ויש אנשים שכנראה גם יאמינו לכל מילה שהוא אומר, נגיד, יש מלא נערות שמוכנות להגן עליו ולהגיד, לא, אייל גולן המלך, לא, הוא לא עשה את זה, אין סיכוי שהוא עשה את זה, כי הוא ככה וככה וככה, אבל רוב הסיכויים שהוא כן עשה את זה. כן, אבל מבחינת החוק, אייל גולן הוא כמו כל בן אדם אחר, זה שהוא זמר מפורסם, זה לא הופך אותו להיות כאילו... אז למה לא המשיכו עם החקירה? למה עצרו את זה באיזשהו שלב? נראה לי שבסוף מי שהאשימו זה היה את אבא שלו, שבינתיים גם הלך לעולמו, ונסגר נגדו התיק לפי מה שאני זוכר. עוד דוגמה, למשל עם דונלד טראמפ, שהוא הורשע, אבל לא קרה לו שום דבר. זהו, אז אנחנו מדברים על ארצות הברית, אני מדבר פה על ישראל, אבל טוב שלקחת אותנו לכיוון הזה. דונלד ג'יי טראמפ הוא הנשיא הנבחר של ארצות הברית, הוא נבחר מחדש, אחרי שניצח את קמלה האריס, וברגע שהוא נבחר להיות נשיא המדינה וזה חוק, אז אי אפשר לנהל נגדו חקירות בזמן שהוא נשיא. מה שפה למשל במדינה שלנו, כן מתנהלת חקירה נגד ראש הממשלה, בזמן שהוא מכהן. זאת אומרת, נתניהו הורשע כבר בכמה אישומים, ועדיין הוא ממשיך לכהן כראש ממשלה. ראש הממשלה שהורשע, עדיין יכול להמשיך לכהן בתפקידו. כן.
בוא ניקח דוגמאות נוספות של שוויון. בוא ניקח את זה שוויון בין תלמידים כאן בבית הספר. אתם חושבים שהם מתייחסים פה לכולם אותו דבר? לא. אמורים להתייחס לכולם אותו דבר. אמורים זה, כן, אמורים זה נשמע נהדר. יש לי גם מקרה עם חבר. כן. שנו, בלי שמות כמובן, כן. כן, לא משהו. חבר שלי הוא בבית ספר של ילדים שלא הסתדרו בבית ספר רגיל. ויש איזה תלמיד שתמיד מדבר אליו בצורה לא יפה, בגלל שהוא רוסי, אז הוא התנהג בצורה לא טובה בשבילו, רק בגלל שנו, או אמא שלו עובדת באותו בית ספר, אני לא יודע מה, והוא כזה לא יודע מה לעשות, הוא ניסה לדבר עם המנהלת, אמא שלו אפילו דיבר עם המנהלת, לא עושים כלום. פשוט מתעלמים מזה. למה מתעלמים? כי מה אתה חושב שהסיבה היא? אני לא יודע, הוא גורם גם להרבה תלמידים אחרים פשוט לצחוק עליו על זה שעל המבטא שלו וזה. זאת אומרת, צוחקים עליו בגלל דברים מסוימים, אבל אני מדבר איתך על עניין של השוויון. אתה אמרת שאמא שלו עובדת באותו בית ספר. אמא של אותו תלמיד, כן. לפי מה שאמר לי, זה מה שקרה. היא עובדת באותו בית ספר. אז זה מאוד ברור, כי כאילו, ילד נותן לעצמו כביכול את הרשות, להתנפל לילדים אחרים, כי הוא יודע שאמא שלו שם. שאמא שלו תיתן לו גיבוי, את אומרת. כן. כן. אבל נגיד גם תלמיד שאמא שלו מורה, אז המורים יתייחסו אליו אחרת מתלמידים אחרים. אתם חושבים, למשל, אם אותו תלמיד יפריע, אז המורה לא יוציא אותו החוצה? ההפך, דווקא זה שאמא שלו פה, אבל דווקא זה שאמא שלו פה, זאת אומרת שהוא תחת עינה הפקוחה של אמא שלו, וכל דבר היא יכולה ללכת ולהגיד לאמא. אז נגיד עכשיו התלמיד הזה יהיה עם אוזניות בשיעור, אבל ילד אחר כן, גם יהיה עם אוזניות, אז יגידו לא להוריד ולא לא. ואז נגיד הוא יגיד, אבל למה היא כן, ואז היא תגיד, המורה, תעזוב אותה. זה נשמע בסדר? לא, זה לא נשמע תקין. אוקיי, זה קרה, מקרים כאלה קורים גם. זאת אומרת, אתם אומרים שאין שוויון בין תלמידים, במיוחד אלה שההורים שלהם כאן בתפקידי חינוך. כן, רוב הזמן. כן. אבל באותה מידה אני גם חושבת שתלמידים שהם יותר ממושמעים, ותלמידים שיותר לומדים עם ציונים יותר גבוהים, ייתנו להם הרבה יותר אפשרויות, והרבה יותר פעילויות, מאשר תלמידים פחות, שהציונים שלהם או שההישגים שלהם לא כל כך גבוהים, וגם באותה מידה יחס של המורים כלפי כאלה שממושמעים וכאלה אבל זה לא אמור להיות שדווקא אלה שמתקשים צריכים אולי לקבל קצת יותר, זאת אומרת שפה צריכה להיות אפליה מתקנת, שזה גם עוד מושג בדמוקרטיה, אפליה מתקנת זה שיש מה שנקרא קבוצה מסוימת או מגזר מסוים, שצריך איזשהו מה שנקרא תגבור או עזרה נוספת מעבר לקיימת. לפעמים זה נדרש, לא? כן. כן, אבל כאילו, נגיד אם תלמיד אחד יקבל 100 ותלמיד השני יקבל 50, כן. אז המורה בטח שהיא תשווה את זה ותגיד, אוקיי, תלמיד הזה יותר טוב, וכנראה שהיא גם תאהב יותר אותו, ואלה הוא שקיבל 50, היא תעשה עליו עין כזאת, וזה קורה הרבה אצל מורות, וזה כאילו, תמיד שאתה תקבל את ציון נמוך, אתה כאילו, נו, עכשיו המורה בטח שוב, כאילו... תתעלם ממני, כאילו מה? הבנתי אתכם. שאלה נוספת בעניינים של שוויון, אנחנו כאן נמצאים ארבעתנו, 2 מתוך יושבי הפודקאסט הם אתיופים. ואני רוצה לשאול אתכם, האם אתם אי פעם כילדים, אתם עדיין מתבגרים, עדיין לא יצאתם לעולם הגדול, האם ספגתם אי פעם תחושה של חוסר שוויון במקומות מסוימים? שלהם רציתם להגיע או להתקבל? לא. אבל אני חושבת שבגלל שאני ילדה עדיין, אז כאילו חושבים יותר, כאילו, היא ילדה וכאילו לא להיות קשים עליה ולא להיות יותר מדי ישירים, אבל אני, אולי שאני אתבגר, אני אראה את זה יותר. היום את לא חובה סוג של חוסר שוויון במקומות מסוימים. לא. זה מה שאת אומרת. ואתה שלהב? לא, אני לא חושב שמשהו כזה יקרה לי בחיים, כאילו. יש אנשים גזענים בעולם, אבל עדיין, אני לא חושב שהם יעשו משהו כזה רע אליי. אני אמנם מראה את זה, אבל אני לא כאן לשים עין על זה. אתה יודע למה? כי אתה מספיק חזק כדי לעמוד על שלך.
בואו נמשיך לדבר בתוכנית שלנו שונים אבל שווים על עיקרון של שוויון. האם יש שוויון בין יושבי הפריפריה, בין תושבי הפריפריה לבין תושבי המרכז? ואני רואה את רומי כבר את מצקצקת ככה בלשון ואת אומרת, אני טעונה, אני מאוד מאוד כעוסה על זה. אני זוכר עוד מהשיחות שלנו לפני ההקלטה. אני לא אגיד כעוסה, אבל זה נושא שמאוד מפריע לי. מה הכי מפריע לך? את חושבת שקיים שוויון הזדמנויות בין ילדים בפריפריה, נגיד בית שאן, ירוחם, דימונה, אלה שלא נמצאים בגוש דן, לבין אלה שנמצאים מה שנקרא בסנטר של המדינה? לא. לא קיים. לא, כי אחד, זה הרבה יותר קרוב אליהם מאשר קרוב אלינו. כן. מה קרוב אליהם בעצם? כל המרכז. כל המפעלים האלה של גוגל למשל, או כל ההייטק וכל הסייבר ודברים כאלה, זה הרבה יותר קרוב אליהם מאשר קרוב אליהם. במרכז, אוקיי. כן, זה ממש במרכז. אז אני חושבת שבגלל זה יש להם הרבה יותר אפשרויות מאשר. אבל אני אגיד לכם מה, נגיד פעם בעבר, כשאנחנו היינו מסתכלים, נגיד אני בגיל שלי, כשאנחנו מסתכלים על תל אביב ועל גוש דן, ערי המרכז, אני אומרים, וואו, זה מטורף, עד שנגיע לשם, ועד שפה, ועד ששם. והיום יש רכבת. היום התחבורה הרבה יותר מהירה מאשר בעבר. יש כביש 6. זאת אומרת, להיות בבית שאן ועדיין לנסוע למרכז, זה לא כזה סיפור כמו שזה היה בעבר. ויש שם הרבה למידה מרחוק, בזום, ודרך האינטרנט. ונראה לי שהצטמצמו הפערים, לא? או שאתם עדיין חשים חוסר שוויון? אני לא הייתי חש חוסר שוויון, אני מרגיש די שווה בפריפריה, אין לי שום דבר שונה. רומי, תחלוק עליך. אני לא אגיד שאני אחלוק עליו, אני אגיד דווקא שאני שמחה שזה ככה, כי אני חושבת שלחיות במרכז זה הרבה יותר עומס והרבה יותר קשה. את אומרת, את אוהבת החיים כאן בבית שאן דווקא? אני אוהבת שזה רגוע. שזה רגוע. כן. למה גם הקיבוצים ליד, אבל גם הקיבוצים ליד המרכז רגועים הרי, לא? אבל גם להם יש יותר זכויות, נגיד ניר דוד כאן וניקח קיבוץ בדרום. מה, הלימודים שלהם שם יותר טובים ויש להם שם יותר פעילויות. אתם יודעים מה, בואו ניקח כאן את בית הספר. אם אנחנו הולכים לבית ספר, נגיד נמצא ליד, גאון הירדן, ושם יש אין ספור מגמות. אין שוויון בכלל. ופה יש מגמות בחירה מאוד בודדות. למה זה ככה? נגיד מי שרוצה ללמוד, נגיד, לא יודע מה, תיאטרון, 5 יחידות, או מי שרוצה ללמוד תנ"ך 5 יחידות, או מי שרוצה ללמוד, לא יודע, סוציולוגיה, פסיכולוגיה, מגמת ארץ ישראל, אין פה, נכון? אין לנו. אין. איזה מגמות יש היום? יש לנו רק מגמות מדעיות אלקטרוניקה, פיזיקה, סייבר, כימיה. מה עוד יש? ואין מגמות הומניות? מה עושה למשל בן אדם ש... תקשורת ומנהל עסקים. אוקיי, אז אני אומר, מה עושה ילד שלא מצליח למצוא את עצמו במגמות ריאליות? מה עושה? אין מה לעשות, זהו, כאילו... אז אין פה שוויון. נכון, אין, אז כנראה שהתעודה שלך בחלק הזה תהיה פחות. אני כבר אמרתי לאבא שלי שבכיתה י' אני עוברת לגאון הירדן. כי איזה מגמה את רוצה להיות שם? זה לא רק העיקר של המגמות, זה גם הלימודים עצמם. יש לי חברים שם, ושאני משווה בין איך שהם לומדים, לבין איך שאני לומדת, שאנחנו לומדים. הדרך למידה שלהם הרבה יותר עכשווית, והרבה יותר משמעותית מאשר הדרך למידה שלנו. הבנתי. וגם כאילו הנושא של המגמות. כן.